נציב יום אלעזר בן פנינה ימשיך לזכות את הרבים בכל אתר ואתר, ויזכה לכל הטוב, ויזכה לחיי העולם הבא בזכות הנציבי יום והרצאות, אמן ואמן. ממשיכים להתחזק בעבודת השם. ייאוש שלא מדעת. המונח ההלכתי ייאוש שלא מדעת, מושג שדנה בו הגמרא בהקשר להשבת אבדה, הפך בפיו של האדמור מקוצק זכר צדיק ברכה למונח מחייב בדרכי עבודת השם. וכך הוא היה אומר, המתייאש הרי שאין בו דעת. מה הדין הזה של ייאוש שלא מדעת? זאת אומרת, אם אדם מבד אבדה, כן? והוא תייאש מן האבדה, אז מי שמוצא אותה היא שלו. אז המושג הזה של ייאוש שלא מדעת, זה גורם שהחפץ הזה הופך להיות הפקר, ומי שזכה בו, זכה בו, קנה אותו. עכשיו, אומר האדמור מקוצק, ייאוש שלא מדעת, פירושו שהמתייאש, הרי אין בו דעת. הייאוש גורם שאדם אין בו דעת. וכן זה הוא אומר מרן החזון איש זכר צדיק ברכה, דרכו של היצר הרע היא שמייאש את האדם, וכך קונה אותו בייאוש. כי אם ייאוש אדם מבית האבדה והוא כבר מתייאש ממנה שהוא לא ימצא אותה, אז יהיה הפקר. אז אותו דבר, מה עושה היצר הרע? ייאש את הבן אדם. ואז האדם הזה כשהוא מיואש הוא כמו הפקר, והוא קונה אותו. ואז הוא בצד שלו ועושה בו מה שהוא רוצה, ואז הוא לוקח אותו לאן שהוא רוצה. כך היה חוזר ואומר רבי נחמן מברסלב, אין ייאוש בעולם כלל וכלל, כי צריך כל אחד לדעת שהשם יתברך מתפאר אפילו עם הקל שבקלים שבישראל, אפילו פושעי ישראל, כל זמן ששם ישראל נקרא עליו. יש בו התפארות פרטית שהשם יתברך מתפאר עמו. על כן אפילו אם קלקל האדם ופגם הרבה מאוד חס ושלום, אסור לו לייאש עצמו מהשם יתברך, כי עדיין לא פסקה חביבותו בפני השם יתברך, ועל כן עדיין יכול הוא לשוב לשם יתברך. הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שידח מנו נדע, הוא רוצה שכולם ישובו אליו, הוא לא חפץ במות המת, ולכן הקדוש ברוך הוא בעצמו לא מתייאש מן האדם הזה. אז למה שהאדם מתייאש? והוא כלל ויסוד גדול למי שירצה להתקרב לשם יתברך, לבל יאבד עולמו לגמרי חס ושלום, כי העיקר הוא להרחיק מעצמו עצבות ומרה שחורה בכל מדי אפשר. כי רוב בני האדם שרחוקים מהשם יתברך, עיקר ריחוקם הוא מחמת מרה שחורה ועצבות, ומחמת שנופלים בדעתם, על ידי שרואים את עוצם קלקולם, שרוב מעשיהם מקולקלים, כפי מה שיודע כל אחד בנפשו את נגעי לבבו ומכאוביו, ומחמת זה הם נופלים בדעתם, ורובם מיישים את עצמם לגמרי רחמנא ליצלן, ואינם מתפללים בכוונה כלל, ואינם עושים בעבודת השם, אפילו מה שיכולים עדיין לעשות. מה הייאוש? אתמול ניגש אליי, בחור, הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך שאני הולך להוריד את הזקן. למה אתה רוצה להוריד את הזקן? בגלל שאני לא מרגיש שאני עדיין ראוי לזקן. זאת אומרת, אני, זה בחיצוניות הכל, אני עדיין חיצוני, אני עדיין לא פנימי. כשאני אגיע לפנימיות, אז אני אגדל את הזקן. אמרתי לו, למה אתה מתנפל על הזקן? זקן לא מורידים. אז הוא אומר, לא, אבל אני לא מרגיש. מה אני אעשה שאני לא מרגיש? אני לא מרגיש.
שאני ראוי לזקן, ואני לא, זה כאילו אני צבוע, כאילו אני, אמרתי לו, אתה יודע מה? אתה צודק, תוריד גם את הברית. למה? אתה לא ראוי. עשית ברית בינך לבין השם יתברך, ואתה לא עומד בברית, אז תוריד את הברית. מה פירוש להוריד את הזקן? מה התנפלת על הזקן? זה לקח אותך ככה בקטנה? זה נקרא ייאוש שלא מדעת. אם יש ייאוש, סימן שאין דעת. נישט סייכל. נישט סייכל. על כן צריך האדם להשכיל מאוד על דבר זה, כי הרבה נפשות שקעו על זה, כי הייאוש חס ושלום קשה מן הכל. על כן צריכים להתחזק מאוד ללך עם הדרך הזה, לחפש בעצמו נקודות טובות בכל פעם, כדי להחיות את עצמו ולחזק את עצמו תמיד, ועל ידי זה יוכל להתפלל בחשק, בחיות, בשמחה תמיד, ולשוב אל השם באמת. אסור לאדם לייאש את עצמו חס ושלום, ואפילו אם נפל למקום שנפל, ומונח בשאול תחתיות, אף על פי כן אל יתייאש עצמו מהשם יתברך בשום אופן בעולם, כי גם משם יכולים להתקרב אליו יתברך, מלוא כל הארץ כבודו. והיסוד הזה שאין שום ייאוש בעולם, צריכים אנחנו להיזהר בו להכניסו בליבנו כטל וכמטר. זו הבחינה מה שאמר משה רבנו עליו השלום בשירת האזינו, שכולה מוסר והתעוררות והתחזקות גדול, לבלי להתייאש מן הצעקה אליו יתברך לעולם, אפילו חרב, חדה, מונחת על צווארו של אדם. אל יתייאש מן הרחמים, כי לא יתוש השם עמו ורחמם מרובים, כי לא חלו רחמיו. אמרו ריבותינו זכרון ברכה בגמרא במכות כף ד', ועיד עלי עדים נאמנים, את אוריה ואת זכריה. אוריה הוא סימן לזכריה. כמו שנתקיימה נבואת אוריה שהתנבא על החורבן, כן תתקיים נבואת זכריה שהתנבא על הגאולה ועל בניין בית המקדש. וזה העניין הוא גם כן עניין גאולת הנפש של כל אחד מישראל ותיקון המעשים, שזה בחינת בניין בית המקדש בפרט באופן פרטי. כי בטבע האדם להאמין בקלקול, הוא מאמין שעל ידי מעשיו שאינם הגונים, הוא קלקל ופגם הרבה, וזה הבחינה שנקראת חורבן בית המקדש, ועל ידי זה נחלש את דעתו מאוד, עד שנדמה לו שכבר עבדה תקוותו, ואי אפשר לו לתקן את מעשיו. זה רק בלבולי זליג, כי על ידי זה הוא פוגם בכל פעם ביותר, חס ושלום. ובאמת צריכים להאמין ולדע. כמו שיכולים לקלקל, כך יכולים לתקן. ולהטיב את המעשים, לשוב בתשובה שלמה, עד שמתקנים את כל מה שפגמו. באדרבה, מידה טובה מרובה. צריכים אנחנו להתחזק בכל פעם בביטחון חזק, ברוב חסדה ורחמה ויתברך, כי סוף כל סוף ודאי נזכה לשוב אל השם באמת, ויבנה את בית המקדש כמו שהבטיחנו על ידי הנביאים והצדיקים. ועכשיו הסיפור הבא, סיפור ממש לכבוד שבת. נמתחים. הוא אחד מתוך רבבות אלפי סיפורי גבורה הרואיים על יהודים בני כל הדורות, שלא התייאשו חרף כל הקשיים וההתמודדויות, על אף סיכויי הצלחה המזעריים. אלא נלחמו והצליחו. הסיפור התרחש בתקופת החושך הגדולה ביותר שירדה על האנושות מעולם, מציג בפנינו דמות של יהודי אשר חווה על בשרו את כל מוראות העולם הזה, פגש במלאך המוות דבר יום ביומו, ועל אף הכל ידע לומר בפתחה בלי שום ספק, יהודים על ייאוש. הסיפור הזה מרטיט לב, וכמו שסיפרו אותו מבעלי המעשה. כשראיתי בפעם הראשונה את המוזולמנים, מוזולמן זה אלה שהיו בשואה רחמנא ליצלן והיו עור על עצם, קוראים להם מוזולמן. זה כמו מוסלמים כאלה שהם קוראים ומשתחווים, יש לזה כל מיני הגדרות. בקיצור, זה כאלה שהגיעו
בחרפת רעב, שממש אין, אין בשר, רק עור בעצמות. ממש שלד מהלך. כשראיתי בפעם הראשונה את המוזלמנים מקרוב, נעלמתי דומיה. היו אלו אנשים אשר מרוב עינוייהם נשבר כוח התנגדותם, הם הפכו לאנשים לא מעל מהדן. רזים להבהיל. קורט בשר לא נמצא בגופם. משקלם כמשקל עצמותם. הם כבר לא יכולים היו לאכול, גם לא חשו ברעב, וכשהכריחו אותם לבלוע משהו, הם באו לידי התרזה מהפה, מהחוטה, מכל המקומות בגוף היוצא להם האוכל. והייתה נוזלת לחה משונה, בקיצור, שלדים מהלכים רחמנא ליצלן. מדי כמה ימים, היה בא רופא למחנה לביקור. שליחי השטן היו מקישים בפעמונים וקוראים, הסגר בלוק, הסגר בלוק, סוגרים את הבלוק. ושם היו תופסים את מקומם בזעם רצחני, אסירים היו עומדים בשורה, כל אסיר עובר לפני הרופא, מעיף בו מבט אחד קטן, וחורץ גורלו לשבט או לחסד, לחיים או למוות רחמנא ליצלן. את המוזלומנים היה הרופא מזהה מיד, נקל היה להבחין, כי אף קמצוץ של בשר לא נמצא ולא נראה בגופם. הרופא היה מניע ידו, והלבלרים כבר ידעו את כוונתו, רושמים את המספרים שעל גבי הידיים של המוזלומנים, כעבור זמן באים אוטומבילים של מסע ענקיים, קוראים בכל את המספרים מתוך הרשימה, והם מכל הבלוקים מובלים למשרפות. יום יום באים היו המוני אנשים חדשים מכל קצות אירופה אל המחנה באושוויץ, ואלפי מוזלומנים מסולקים משם באוטומבילים. יום אחד לפנות ערב, כשחזרתי יחד עם אחרים לבלוק, הכרתי מרחוק פני ידיד ותיק בין האנשים החדשים שהוכנסו אלינו, היה זה דוקטור סחרוב, שהיה מוכר לי היטב מעיר מגוריי. הוא נולד בקורלונדיה, קורלונדיה, להורים עשירים, סוחרים הגונים ידועי שם, אבל מתבוללים מעורבים בגויים. אחרי שהוא סיים גימנסיה, שלחו אותו לברלין, שם גמר חוק לימודיו במחלקה רפואית באוניברסיטה, ועד מהרה עוררו מחקריו המדעיים תשומת לב בחוגי הרופאים. אף שמעולם הוא לא קיבל ביתו כל חינוך דתי, חתר מנעוריו לקראת התפתחות רוחנית עליונה, ובכוחותיו הוא מצא דרכו המקורית ליהדות וליהודים. התחתן בברלין עם סטודנטית יהודייה, ילידת העיר, שסיימה יחד איתו את מחלקת הרפואה באוניברסיטה בברלין, ומאחר שנמשך בכל מועדו למרכז יהודי גדול, קיבל ברצון הצעת אשתו והוריה להתיישב בעירנו, שהיא הייתה אז עיר והם בישראל, ולפעול בה כרופא. בעירנו למד לדבר בשפה יידית, ורכש ידיעות עמוקות בתורה והלכה, שעוררו בו התלהבות. לא עברו ימים רבים, ובכל הסביבה יצא לו מוניטין כרופא מצוין למחלות פנימיות, ומן הערים הקרובות והרחוקות נהרו המוני חולים לשאול בעצתו. בעת עליית הנאצים ממח שמם לשלטון, לא זכר לו איש את הטיפול המסור שעניק לכל אדם באשר הוא יהודי כגוי. וכמו כל אחיו, גם הוא הגיע עתה אל הגיהנום עלי אדמות לאושוויץ רבתי. בהתרגשות עצומה ובזהירות, הפניתי לדוקטור מבט של חיבה, וכאילו דרך אגב עשיתי לו תנועת יד, לעוד ברכת שלום, והוא לתמהוני לא הגיב אליי כלל. באותו רגע לא יכולתי להתקרב אליו יותר, שכן משרתי הבלוק היו במקום ושחררו לטרף. אולם משיצאו הללו, ניגשתי אליו והושטתי לו את ידי בהבעת ידידות חמה, שלום לך יקירי, מאין באת ואיך. הדברים נשארו תקועים בגרוני, דוקטור סחרוב בקושי הושיט את קצות אצבעותיו הקרות, פניו הרזים להבהיל נשארו סתומים וסגורים, שפתיו נותרו הדוקות,
אמנם ניכר היה כי מנסה הוא להניע את שפתיו, אבל לכלל דיבור הוא לא הגיע. כביכול היה משותק מרוב דיכאון. ניתפתי את ידו. עשיתי מאמצים שונים לעודד ולחזק, ללא הועיל. בחרדה שאלתי את נפשי, האמנם כבר ביום בו הוא הולך ונעשה? אולם לא הוצאתי הגה. אחר כמה שעות הצלחתי למלט מפיו מילים בודדות, מהם יכולתי לעמוד על משהו מה מתרחש בנפש האיש הנפלא הזה, ועל הנסיבות שגרמו לו לשקוע בתהומות היגון ולהגיע למצב שבו פגשתי. מדבריו למדתי, כשנכנסו הנאצים לעירנו והחלו הרציחות ומעשי ההפקרות, ניסה סחרוב להיאבק ברוב סבלנות וכישרון נגד הצרות והגזרות. אלא שבמהרה נוכח כי המאבק חסר תועלת, ותוכנית ההשמדה הסופית על כל עומק שחיתותה מתוכננת עד הפרט האחרון. מטבעו, סחרוב היה בעל שכל חריף ונועז, איש היגיון הברזל, אשר רואה היה את הדברים תמיד כמו שהם, ללא חת, ויהיו הנוראים ביותר. לפיכך, הוא לא היה נתון כלל לאותה הונאה עצמית, שתפסה אינסטינקטיבית את האנשים שמסביבו, והעניקה להם אשליות ותקוות שווא, ולפיכך משראה בעליל, השחיתות הרצחנית המשתלטת ללא מעצור, הוא התמוטט נפשית ושקע בדיכאון. היו תמימים שלא האמינו שהגרמנים יכולים לעשות כזה, אפילו אמרו להם, לא רצו להאמין. אבל הוא היה במצב של פיקחון, מבין שהמצב הוא עבוד. להתמוטטות הסופית שלו גרם האסון שהתרגש עליו בהריגת בנו בכורו. וכך היה הסיפור. מרוב חרדה למצב, שלח דוקטור סחרוב את בנו הבכור, בן 15 שנים, לרופא נוצרי, שהיה ידידו המובהק במשך שנים רבות. הרופא קיבל את הנער ברצון, אבל כעבור ימים אחדים, נתפס לפחדים מאיומי הנאצים, שמי שיחביא אצלו יהודי, לא עמד בניסיון, טלפן לגסטאפו, והם באו וירו בנער ורגעו. האסון הזה היה בו משום בגידה שפלה, בא לו כמהלומה אחרונה וגרם לו שיתוק נפשי. מאז הוא היה כאילם, בקושי החליף מילים ספורות עם הסביבה. הקרקע נשמטה לגמרי מתחת רגליו. דעתו חלשה מעליו. מיום ליום פחת אצלו החשק לחיות, בתוך זמן קצר כבר לא היה ניתן להכירו. בגדיו היו מלוכלכים, משקלו ירד כל כך שבגדיו נראו תלויים עליו. קומתו שחה וכאילו קטנה. וכך שהגיע למחנה אושוויץ, הוא היה כבר קרוב לדרגת מוזלמן. צמרמורת אחזה בי, בחושבי על כך, שעם בו רופא המחנה כרגיל לבדיקת האסירים, לבטח ישלח את סחרוב לשריפה, ככל שאר המוזלומני. ואכן אשר יגורתי בה, כעבור ימים אחדים צלצל הפעמון, כסימן לבואו של הרופא למחנה, דלתות הבלוק סוגרו, ראש הבלוק ומשרתיו תפסו את מקומם בזעם רצחני, הרופא הגיע, אך הפעם שלא כתמיד הוא לא היה לבדו. עמו הגיע איש מכובד, בבגדים אזרחיים, גבה קומה היה איש, זקנקן שחור ומוקצע, מעטר את פניו, עיניו השחורות ועמוקות מבהיקות בעד משקפיים רחבים, רופא המחנה וגם ראש הבלוק התייחסו אליו בכבוד, ומרחוק עלתה אוזני איך שהרופא פונה לה פעם ופעם בשם אדון פרופסור, אדון פרופסור. כמו תמיד נעמדו אסירים בתור, כל אחד עבר לפני הרופא והאורח, וכשהגיע תורו של דוקטור סחרוב, האורח סימן באצבעו עליו והטילו עליו חלוק גדול ורחב, ולאחר כמה רגעים יצא האורח עם סחרוב מן הבלוק.
דרך הדלת הפתוחה ניתן לראות כי האורח הכניס אותו למכונית וישב שם לידו, ומיד יצאה המכונית לדרכה. מי האורח הזה? לאן הוביל את סחרוב? אין איש יודע. נגמרה המלחמה. נסעתי יום אחד ברכבת. למולי התיישב גבר מבוגר, פניו נראו מוכרות לי מאישיו. ניסיתי לאמץ מוחי, אחר הגיעה הצלחתי לזהותו. זה היה אותו הפרופסור שנלווה אל הרופא של המחנה ולקח את סחרוב. והוא היה זה שבחר בו. כיוון שסקרן הייתי עד מאוד, וחרדתי לגורלו של ידידי, פניתי ישירות ליושב מולי ושאלתי, סליחה, האם אדוני פרופסור מברלין? עלה הרים את פניו מן העיתון, הביט בי בעד משקפה במבט של הפתעה. לא, אני פרופסור ממקום אחר, לא רחוק מברלין. כלום אדוני ראה אותי פעם? כן, השבתי. ראיתי אותך פעם בנסיבות מוזרות. באיכן היה זה? השבתי, היה זה במחנה המוות, באושוויץ. לפני סיום המלחמה, באת עם רופא המחנה, בחרת באסיר אחד, דוקטור סחרוב שמו, ונסעת עמו אל מחוץ למחנה. סחרוב זה הוא ידידי מובהק, ואני רוצה מאוד לדעת לאן הוביל אותו אדוני. ועכשיו נדם הפרופסור, ישב לרגע ללא נייה, מרוב הפתעה, פדם וחבירו, בתנועה מהירה הסיר את משקפיו, הפנה את פניו הצידה, תלה מבט בוהה בחלל, ולפתע הפנה את פניו אליי, התרגשות עמוקה נקרא בהן, ואמר לי, אני רואה חסד עליון, וכך שזכיתי לראות עכשיו ידיד של סחרוב. אז אספר לך את הדברים הנפלאים, כפי סדר התרחשותם. מדע, מעולם לא סיפרתי לשום אדם בעולם את הסיפור שאני מספר לך. וכך היה המעשה. באותן שנות זוועה, בהן פרץ ויצא כל הרוע ממעמקי נפש האדם כלפי חוץ, הייתי אני כמו אינטלקטואלים רבים בגרמניה, משותק רגשית מפחד הטרור הנאצי. אין בזה כלל משום הצדקה כלשהי, ואין בזה כדי לחפר ולו במשהו על הפשעים אותם ביצעו הנאצים בחסות העם הגרמני. להפך, חושבני שהפחדנות של אנשים היא שאפשרה, ואולי אפילו עודדה, את מעשיהם של הרוצחים, והפחדנים הם שותפים מלאים באשמה. ויש להוסיף עוד פרט אישי אחד, שמי היה פרידריך מילר, שם גרמני מובהק, אבל הסבא שלי היה יהודי מומר. במקרה נשרפו בימי אבי כל הארכיונים הרשמיים בעיר, ולא נשאר זכר לניירות המשפחה, מה שגרם שבדרך נס לא נתגלה מוצאי היהודי. עם זאת הייתי שרוי בפחד גדול במשך כל ימי הזוועה, ובמיוחד רובצת עליי אימה בלילות מפני ביקור מפתיע של הגסטאפו. והנה באותם ימים התעורר אצלי חשק להציל לכל הפחות נפשות אחדות, אפילו נפש אחד מישראל, אמרתי לעצמי. השלטונות משמידים מיליונים, ואני המסכן הפחדן, אציל לפחות בן אדם אחד. חשבתי רבות איך להגשים את ההחלטה. בסוף מצאתי שיטה. זה לא מכבר שמעתי מעמיתיי שהיו רופאים במחנות על המוזולומנים, שמרוב עינויים וחולשה עמדו כבר על סף המוות. מאחר והנאצים עודדו באותה תקופה אנשי מדע לעשות ניסיונות מחקריים על אסירי המחנות, פניתי בהשתדלות נמרצת לשלטונות להעביר לבית החולים האוניברסיטאי שבהנהלתי אחד מן המוזולומנים
לשם ניסיון מחקרי חשוב. במה הוא? לקבוע בדרך הניסיון, האם אפשר להבריא אדם שהוא כמעט מת, ואם כן, באיזו מידה ובאילו אמצעים. בתחילה, הניסיון הזה נראה לנאצים חשוד, כי אין בזה להביא איסורים או להחיש את הסוף, אלא להפך, להציל ולהבריא. הם מחפשים איך לחסל ואיך לענות, והוא בא עם רעיון, איך להבריא ולהציל. אך לאחר מסע ומתן ארוך, השלטונות קיבלו את הצעתי, אבל בתנאי אכזרי. אם אצליח להציל את המוזלומן, ולהחזיר אותו לאיתנו, עליי נמסור אותו שוב, לידי השלטונות של המחנה ממנו יצא. זאת אומרת, אחד דינו למות. הואיל וידעתי שבידי להמשיך את הניסיון לזמן בלתי מוגבל, בלי לגרום נזק או סיכון לחולה, הסכמתי לתנאי. כך הגעתי למחנה אושוויץ, באותו יום בו ראית אותי שם, עמדתי עם רופא המחנה והאסירים שעברו על פניי, ולפתע נכונה לי הפתעה לא תשוער. בין העוברים הכרתי חבר נחורים שישב איתי יחד על ספסל הלימודים בפקולטה הרפואית בברלין, דוקטור סחרוב שמו. כשעמדתי בבלוק לצד מלאך המוות, נאלצתי להתגבר על התרגשותי העצומה, ורק בחרתי בדוקטור סחרוב להיות המועמד לניסוי המעוטד. עברתי אותו במכונית לבית חולים שבהנהלתי. מרוב חולשה וטשטוש ההכרה, לא הגיב סחרוב כלל על הנסיעה, וגם לא הכיר אותי כלל. פניו היו מחוסרות הבעה. שפתיו נעו כאילו מעליהן, אך לא היה ניתן להבין אפילו מילה מדבריו. בבית החולים הכנסנו אותו לחדר מיוחד, אחד מעמיתי, זריז ומהימן ביותר, מונה לטפל בו. לא שיתפתי אף אחד משאר רופאי בית החולים בטיפול, ורק אני ועמיתי עסקנו בו. כשהורדנו מעליו את החלוק שהושלך על כתפיו עם יציאתו מהבלוק, חשכו עיניי. לנגד עיניי ראיתי שלד ללא סימן בשר, מלוכלך מהתרזה חריפה, בגוף לא גוף זה מכוסה פצעים משונים, מפיו מחותמו נוזלת לך. בזהירות ניקינו אותו, אני ועמיתי, השכבנו אותו במיטה, והתחלנו בתהליך השיקום. התהליך של הריפוי התנהל בכבדות, ישנן מספר דרגות של מוזולומניות, והוא היה בדרגה הכי חמורה. היו אצלו סיבוכים קשים בלב, בכליות. במשך הזמן התגלו עוד סיבוכים שנתעלמו מעינינו בתחילה. בתקופה הראשונה הייתה מתחדשת כמעט בכל יום בעיה בלתי צפויה מצדדים שונים. אחר כמה שבועות החלה להיות ניכרת החלמה ממשית, אבל זו הביאה עימה דאגה חדשה וחמורה, כי ידעתי שסחרוב, אם יחזור לאיתנו, אצטרך להזירו לאושוויץ, כפי שיתנו עמי נציגי הגסטאפו מתחילה. אז לא הייתה לי ברירה, הייתי מוכרח להאט את קצב החלמתו, כדי למנוע שובו למחנה. והנה באה הישועה הגדולה. נתבשרנו, הנאצים נכנעו ללא תנאי. צבא הברית כבש את גרמניה. כעת יכולנו כבר לקדם את תהליך השיקום ללא עיכובים וחששות, והתוצאות לא אחרו לבוא. המאמצים הוכיחו את עצמם, ואת את החלו חיים שווים ומפעמים בדוקטור סחרו. ברק של חיים נראה בעיניו. כמעה כמעה עלה גופו במשקל ובכוח, התאושש מיום ליום, החל לרדת מן המיטה, ובתביחת אחד הרופאים יכול היה לצאת לפרקים לגן של בית החולים ולשבת שם שעה קלה. אחרי תקופה נוספת כבר ניתן היה
כבר היה ניתן לראות חיוך על פניו מפעם לפעם, ומבטו קיבל הבעה אנושית. אלא שבא במידה שהתקדמה החלמתו, התבהרה גם הכרתו, ובליבו נתעוררו יותר ויותר זיכרונות נוגים של עינויים, ואסונות שאין להם נחמה. וכך הרע, שבד בבד עם החיוך והרשת הזוהר של החיים המתחדשים, ניכרו בפניו סימני דיכאון וכדרות של יגונות בלתי נשכחים מעבר. יום אחד ניגשתי למיטתו, וסחרוב תלה את מבטו המרוכז, התבונן בפניי, ולפתע כאילו נדהם מרוב הפתעה, והוא קרא לי, מילר! רק עכשיו אחרי תקופה כה ארוכה, הכירני כידיד נעוריו, והיה זה עבורו רגע נרגש של פגישת רעים לאחר שנות פרידה מלאות יגון. דומם, לחצנו איש יד רעהו, בקושי עצרתי את הדמעות. וכך ניצבנו זה מול זה, ולפתע הראה תפנית. לפתע הוציא סחרוב את ידו מתוך ידי, כביכול איזה חרדת אימים באה עליו, והחל לרעוד בכל גופו. עשה פניו אל הקיר, שפתיו נתהדקו כבעבית, ועל פניו נפרסה הרשת של תוגה. לאחר מספר דקות התעשת, פתח ואמר חרש, ברצוני לברר עמך מספר דברים שמעיקים על ליבי ללא נסו. אינני שמח כלל שחזרתני לחיים. הנה ההחלמה שלי הצליחה, אבל לא לטובתי. והיא איננה מעוררת בי אלא לבטים חמורים. כל עבר וכל תא שבגופי מתעוררים ומתחדשים בעוצמה הולכת וגדלה, מתמלאים יותר ויותר צמאון לחיים. אבל האני שלי בתוך תוכי אינו רוצה לחיות. האני הזה נאבק נואשות עם מיליוני מיליוני התאים צמאי החיים שבגופי, מפני שעליי ללכת אחרי אשתי ושני ילדיי שנספו בלא עת בגטו, עוד לפני שעברתי לאושוויץ, ומפני שאני ראיתי את העולם במצבו על הזה של תוהו ובוהו. ניסיתי לסתור את טענותיו, להשיב לו דברים שמתיישבים על הלב, אך דוקטור סחרוב רק הרים את ידו כמנסה להפסיק את שטף דיבורי, ואמר לי, אתה, ככל האנשים שלא עמדו בניסיון הזה, לא תבין זאת לעולם. אין כל תועלת שנתווכח על הנושא המכאיב הזה, אבל לא נדבר יותר מעניין זה, אבל שתי בקשות מעשיות יש לי אליך. ראשית, שמעתי מאחד הרופאים כי הוקמו במקומות שונים בגרמניה מחנות וגם בתי חולים לפליטים יהודיים ששרדו מן המחנות הנאציים. הייתי רוצה בכל מועדי להיות בין יהודים, ואני מבקש תעבירני לשם. שנית, בית החולים שבהנהלתך כה גדול, יש בו הרבה מחלקות, אולי נמצא פה בדרך איזה חולה יהודי מבין הפליטים, ואם כן, הפגישה נינה עם היהודי הזה, יהיה מי שיהיה, שכן נפשי חשקה מאוד לראות פני יהודי. התרשמתי מאוד מדבריו של דוקטור סחרוב ובקשותיו, ואמרתי לו בעליזות, יהיה בטוח דוקטור, אעשה כל מאמץ למלא בקשותיך. עוד היום אתקשר טלפונית לוועדת העזרה לפליטים היהודים, נמצאת בברלין, וסבורני שבעוד זמן קצר תוכל לנסוע לאחד ממחנות הפליטים היהודיים. באשר לבקשתך השנייה, ישנם סיכויים טובים שאוכל למלא, שכן לפני מספר ימים הוזמנתי להתייעצות במחלקה כירורגית אצלנו
ראיתי שם בין החולים פליט יהודי בגיל העמידה, שנשלח אלינו מאיזה מחנה לשם ניתוח מסובך. כשעברתי במחלקה היא, התעכב מבטי על אותו יהודי שהתבלט בדמותו הבלתי רגילה. פניו היו עטורי זקן, עיניו השחורות נוצצות מלאות הבעה, על ראשו כיפה של משי, וברגע שראיתי הוא היה באמצע התפילה נושא עיניו למעלה בלי להביט בסובבים בו. מנהל המחלקה אמר לי כי אותו יהודי הוא רב בעיירה פולנית לפני המלחמה, והוא קרא לו רבינר קוטלר. כמו כן נודע לי מדבריו כי לפני מספר שבועות עבר ניתוח קשה ועכשיו מחלים וכבר יכול לרד מהמיטה ולצאת לגן שבחצר. חושבני שלא יהיה קשה להפגיש ביניכם. אחר שעות כבר יכולתי לבשר לסחרו בשורות טובות. התקשרתי טלפון לוועדת העזרה לפליטים יהודיים בברלין. הנציגים הסכימו מיד לקלוט אותו באחד ממחנות הפליטים, וקיבלו את הצעתי לבוא בעוד מספר ימים לשם, לסדר את העברה בזמן הקרוב. סידרתי לו גם פגישה עם רבינר קוטלר, שמיד כששמע שיש עוד פליט יהודי נוסף, הודיע כי יבוא בקרוב לבקרו. למחרת, לאחר ארוחת הבוקר, התייצב רבינר קוטלר במחלקה, הובלתיו לדוקטור סחרוב, פגישה מרגשת בשמחה גדולה, בפעם הראשונה צהלו פניו, באורו עיניו. המפגש הזה היה ראשון מבין מפגשים רבים, בהם היה אותו קוטלר יושב לצד המיטה של סחרוב ומרעיף עליו חום רע ודברי עידוד ונחמה. סיכומו של דבר ניתן לומר שקשר זה שנמשך עד שעובר סחרוב למחנה הפליטים באזור ברלין, הוא שעניק לו את בריאות הנפש ואפשר לו להחלים לגמרי ולתפקד ולחיות כאחד האדם. לא את כל השיחות של שני הרעים יכולתי להבין, שכן חלקן נערכו בשפת היידיש, משולבו במשפטים בעברית, אך סחרוב מצידי הסכים בכל עת לתרגם עבורי את הדברים. עם הזמן למדתי לדעת כי אותו קוטלר השתייך לכת אשר כונתה בשם חסידות, וכי כריבו הוא ראה אדם בשם רבי נחמן. אחד הקטעים שהותירו עליי רושם כביר היה הקטע הבא שתורגם עבורי לגרמנית על ידי דוקטור סחרוב, וכה אמר רבינר קוטלר באותה שיחה: אנחנו, דוקטור סחרוב, אחים לאסון ולהצלה. אתה היית באושוויץ ואני במיידנק, שנינו ניצלנו בדרך נס מן השמיים. ברגעים הנואשים ביותר במיידנק, כשהייתי מוכן לבקש עליי את המוות, שאבתי נוחם ועידוד מדברי הקדוש רבי נחמן, שמפורסם בין היהודים בכל העולם. עליך לדעת, רבי נחמן מברסלב נפטר ממחלת שחפת בגיל 36. הוא היה איש ידוע חולי ובייסורים, ואף על פי כן הוא אשר הביא שמחה רבה לעולם בכוח קדושתו והתקשרותו לחיק החיים. מההתבוננות בתולדות חייו ניתן ללמוד כי כל הייסורים שבעולם ואפילו המוות עצמו נמסים כדונג בפני הקדושה העליונה. ובכן, פעם ימי החג, כשנאספו אל רבי נחמן המוני אנשים מערים קרובות ורחוקות לשמוע תורה מפיו, תקפה עליו מחלתו ושטף דם פרץ מרעותיו דרך פיו, והרבי הקדוש היה חיוור כשלג
והגיע כדי אפיסת כוחות, אך בשארית כוחותיו קם מן המיטה, נשען על תלמידיו, יצא להמונים להשמיע להם בלחש לוהט את תורתו המשמחת אלוהים ואנשים. בפיו הקדוש היו שגורים הדברים אשר היה מפנה אל כל היהודים, ובכוחותיו הדלים הוא רק מלמל. הוי הוי יהודים, אל תתייאשו. דע לך ידידי דוקטור סחרוב, פנה אליו רבינר קוטלר, ברגעים המרים ביותר במיידנק, כשהמצב היה לכאורה לאחר יאוש, תקף עליי הצו העליון של רבי נחמן, הוי הוי יהודים, אל תתייאשו. בכוח המשפט הזה החזקתי מעמד עד הסוף, והוא העניק לי את הכוח והעוצמה לשרוד את כל השנים האיומות והנוראות. הרבינר הושיט ידו באהבה לסחרו, מביט ישר לתוך עיניו וחזר על הצו העליון בכל צרוד מתרגשות, הוי הוי יהודים, אל תתייאשו. התרשמתי עמוקות מתוכן הנפלא של הדברים, והלהיטות הפנימית הוסיפה להם עוד ממד חדש ועמוק במיוחד. מאז מהדהד בנשמתי ללא הרף הצו העליון של בורא עולם שיצא מפיו של רבי נחמן, הוי הוי יהודים, אל תתייאשו. שבת שלום. רבי חנניה בן גשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח רבו לתורה ומצוות, שנה אמרה ונעוש למעשה, גוי יחדיל תורו ויאדיר.